שלום, אני רום טיבי, רום טיבי, רום טיבי. טוב, אני רוצה לספר לכם עכשיו על תפוצה שאתם בטוח מכירים. הזמר החדש, משהו, הוא שר שירים דדי דדון. הוא כאילו מחכה את דדי דדון מארץ נהדרת. אם אני לא טועה, ספטו אותי, אני עכשיו במסעדה, אוכל פה, אבל הלכתי לצלם בפינה כזה, כי היה לי הרגשה, יאללה בוא נעשה פרק. דדי דדון יש לו 2 שירים, מתוקה מהחיים, ועוד השיר חדש לו ששכחתי איך קוראים לו. אם אתם זוכרים תרשמו לי פה למטה. אז מה שאני רוצה לומר על השיר זה, מצטער, עצרתי בגלל שיש לי פה משטרה, היה ניידת, זה ווי ווי ווי, הוא חפר. טוב, אז התופעה הזאת אחד מאוד מוזרה, והשיר הזה שהוא פרודיה בעצם לשיר, הם המציאו לזה פרודיה, כאילו סתם השיר מתוקה מהחיים הוא הפך למישהו שיש לו ברדיו ומלא. והזמר הבא שאני רוצה לדבר על זה, אז הזמר שלי זה חנן בן ארי, ששר את החיים של הנטוטים, אם מישהו לא מכיר. אז אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל פה חמסה לברוך השם, כי החיים שלנו תות. שמאלה, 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 שמאלה. טוב, קרה לי קצת שיגעון. הזמר זה גם חנן בן ארי, זמר ששר את החיים של הנטוטים, החליט לשיר הזה. גם אם אתם רואים בואו, שנייה, נראה לי שלא תראו, ויש פה בפינה מתרגם, תסתכלו ביוטיוב הכל, החיים של הנטוטים רק לרשום. בעצם זה שיר מאוד יפה, כזה מקפיץ טוב, אני וגם חברים שלי אוהבים אותו. נגמר שנה, חופש גדול, כיף. והזמר הבא הוא קובי פרץ, לצערנו נכנס לכלא כי הוא העלים מיסים, אם אתם לא יודעים, וזה שיר אחד שלו. פה אני בדיוק ליד הנמל שבו הוא צילם את השיר הזה. אריש עצה, אותך רוצה, סנייק, סנייק, סנייק. אני לא רום יצא להפסקת צהריים, עוד מעט חוזר. והזמר הוא הזמר שכולכם מכירים, מוקי. שבת, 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 צרבת, צרבת. טוב, אז נמשיך. מוקי, שאם אתם לא יודעים, הוא בא אלינו להופעה ברעננה, הוא היה לפני כמה זמן, רעננה אני גר שם. אז הוא בא להופעה ברעננה, וגם באו הזוג הבאים, שהם קפה שחרור חזק, מי לא מכיר? אני יודע אני יודע שהכל בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסדר. ניתן לו כאפה כי אני רוסי בלי סדר. כמו סטרס תונגו תיני מולימה, מולימה וסטייק מודזנבת, אורל בו ארנבת בקבר. טוב, אז הזמר הבא שגם הופיע אצלנו, מי לא מכיר? הזמר שלנו הוא איזי, איזי על המיקרופון. Let's go, let's go, let's go. יוספם על תל אביבי, ג'ופ על האיס, ג'ופ על הכיס. קיצר, זה לא חלום, זה סתם הנוח. איך בדיוק לפעול
יש פה עוד מיליון כמוך. זה אם יש לי חזייה לערוץ ואז אתה כבר לא אתה כבר לא מקשיב לאף אחד. כולם מתחלק, אתה לבד. היום זה אתה, מחר זה מישהו אחר. אז ניתנתי כאן לשמור סיבות לוותר, כי אני לא מפסיק לחלום עד היום שאפסיק לנשום, הולך על סף תהום. טוב, אז הזמרים הבאים שכולנו מכירים, הזמרים שלנו סטטיק ובן אל תבורי. מי לא מכיר? בשיר סלסולים החדש והטוב שמקפיץ את הקיץ, ביזה. אין הרבה בביזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על אותו ועל בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת, אז נשים את כל הבעיות בצד ויחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר על ישראלי זה בסה עם סלסול. אם לא הבנתם, זה בעצם שמה שמעניין את הישראלים זה בסה שאתה עצוב, שירים עצובים כאלה עם סלסולים לאוויר. אז בעצם הזמר הבא שאני רוצה להראות לכם זה טופים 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 טופים, עידו בי וצוקי. עידו בי וצוקי עכשיו, אז אני משוגע. סתם, לא השיר הזה, יצא להם שיר חדש עם הדי-ג'יי אבי אלדו, סלח אותי במצווה אם אתם לא יודעים. טוב, אז בעצם הם עשו, כתבו ועשו שיר חדש מאוד, אבל מאוד יפה, וזה השיר תסתכל מסביב, תסתכל, תתגלגל אח שלי, תדע, יש לך ימה של זמן, שום דבר לא מובן, יאללה אנשים, תסך, תרקדי אחותי, תרקדי, תעלי, תתקלי, כי הכל מקוון, זה יביא לך תפן, יאללה ראשונה, יש בי, אני רק בן אדם, את זה אני יודע, מחפש רחוק, לפעמים פוגע. טוב, אז זה היה עידו בי וצוקי, ועכשיו אנחנו רוצים להראות לכם זמר אחרון ושיר אחרון, אז בואו נראה אותו. טופים טופים טופים, בא לה לרקוד. אז אומרים גל מלכה וסטטיק. זה סיפור על איזה מישהו שבחוף קוראים לה ביצ'ית, כי היא קיבלה לכולם את האזנבות. אני אפילו לא במים וצריך מצילה ידיים, כי טבעת לי במחשבות. אז אם רק תיתן בת קטן, אני מבטיח שאם היא תרצה לתת לי עוד. בוא נשנה את האווירה, כי אם הייתי בחורה אז שיר היה גורם לי לרקוד. זה די-ג'יי קמלכה, סטארט בורד, יפ, נה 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 נה. איך היא אוהבת את החוף, מסובבת ראשים בלי סוף, והקצב עולה אז הכל משתנה, כי היא מתחילה לחשוף. איך היא אוהבת את השמש. ועכשיו קבלו את האח החמוד של ברום טיווי, בייבי טיווי, מת עליו, הוא חמוד. אולי ראיתם אותו מאחורה, כל הסרטון הולך, הוא מתוק, הוא אוכל עכשיו. אנחנו פה במסעדה, אני הזמנתי פנקק. טוב, אני אחזור עליכם עם הפנקק, תראו אותו, וזה הפנקק שלי. טוב, אז ביי.